שלום ילדים, קוראים לי צילה דגון, הייתי גננת והיום אני סופרת וכותבת ספרים לילדים, לכם. והיום בגלל שאתם לא בגנים ולא יכולים לשמוע גננות וספרות לכם סיפורים, רק אמא או אבא ואפילו סבתא כמעט לא, אני הבאתי סיפורים שאני כתבתי לכם הילדים ובכל יום תוכלו לשמוע סיפור שאני מספרת לכם. אז היום יהיה הסיפור הראשון, שמו זה שלי. ילדה אחת באה לגן עם דובי כחול ואמרה, זה שלי. נכון, אמרה להגננת, הדובי שלך, בוקר טוב, בואי ייכנסי לגן. מי אמרה הילדה? שלום. נכנסה לגן והתיישבה לצייר. ביד אחת צבע וביד השנייה חיבקה את הדובי הכחול. ניסתה לצייר, אבל הדובי הפריע לה. הניחה את הדובי הכחול על כיסא לידה וציירה. ציירה וציירה, ציירה וציירה, והדובי הכחול ישב לידה. באה אליה חברה וביקשה, תני לי קצת את הדובי. לא, הוא שלי, אמרה. אז אני לא אהיה חברה שלך, אמרה הילדה והלכה. יצאה הילדה לחצר עם הדובי הכחול, התיישבה על הנדנדה והושיבה את הדובי הכחול לידה. התנדנדה ונדנדה, התנדנדה והתנדנדה, והדובי הכחול לצידה. מה קרה? באה אליה חברה ושאלה, רוצה שאנדנד אותך? כן, אמרה הילדה, אז תני לי לשחק עם הדובי. לא, הוא שלי. אז מה? אמרה החברה. ואני לא אנדנד אותך. והלכה. התבוננה הילדה סביב. רצתה לשחק. בא אליה חבר ושאל אותה, רוצה לבנות איתי ארמון בחול? גם הדובי הכחול יכול. כן, אמרה הילדה, וירדה מהנדנדה. הלכו שניהם לארגז החול, התיישבו בצל העץ הגדול, והילדה הניחה בצד את הדובי הכחול. בנו ארמון עם צריכים ומחילות, וקישטו בצדפים ובבובות ונסיכות. מסביב שתלו עצים קטנים, אספו עלים וסימנו שבילים. שיחקו ושיחקו, פטפטו וצחקו עד שהתעייפו. באה חברה ושאלה, רוצה לשחק איתי? כן, אמרה, רוצה. ואמרה שלום לחבר ולארמון. מה עשו? הם לקחו בובה ועגלה, בקבוק ושמיכה, לטייל בחצר, כמו שאתם הולכים לטייל בחצר. טיילו וטיילו, שיחקו וצחקו, ואת הדובי הכחול בכלל שכחו. אוי, מה יהיה? מה קרה פתאום? אתם לא יודעים? אני אספר לכם. פתאום שמעו את הילד החדש בוכה. ניגשו אליו ושאלו, למה אתה בוכה? לא ענה, ובוכה. יש לי רעיון, אמרה הילדה, ניתן לו את הדובי הכחול. הלכו לחפש את הדובי הכחול. חיפשו בין הקוביות. ולא מצאו.
חיפשו בין הבובות. לא מצאו. ראו את הדובי הכחול מציץ מתוך ארגז החול, מאחורי הארמון בארגז החול. איזו שמחה שם הייתה, איזו שמחה. הביאה הילדה את הדובי הכחול לילד החפש. הדובי הכחול החמוד הזה, ואמרה לו, לילד שעמד ובכה, זה שלי, כך אני מרשה לך. בוא, תשים את הדובי הכחול בעגלה, ויחד נלך לטייל. הסתכל הילד החדש על הדובי הכחול, חמוד הוא חשב, הושיד יד אחת, וביד השנייה, ניגב את הדמעות, חיבק חזק את הדובי הכחול, חזק, חזק, הכי בעולם, עד שהתייבשו לו כל הדמעות. חייך הילד אל הדובי, והדובי חייך אל הילד. יחד טיילו בחצר, שתי חברות, דובי וחבר. להתראות בסיפור הבא. שלום ילדים.